שלום לכם. מאחוריי נמצא סניף יד שרה מרכזי בבית יד שרה בירושלים. ליד שרה 116 סניפים הפרוסים מהצפון עד הדרום. הסניפים הללו מאוישים במשך כל השנה על ידי אנשים מבוגרים שעל פי בקשת משרד הבריאות נמצאים בביתם. אנחנו פונים אליכם האנשים הצעירים. בואו תצטרפו אלינו למשפחת יד שרה. זה הזמן שלנו לומר תודה לאותם אנשים מבוגרים שנמצאים בשבילנו במשך כל השנה. בואו תעזרו לנו לתת מענה לעשרות אלפי פניות המגיעות מכל רחבי הארץ. ביניהם, כן, גם אנשים בודדים, הם בודדים כל השנה, ובמיוחד גם בימים טרופים אלו. תתקשרו עכשיו, כוכבית 6444. בואו אלינו, תצטרפו למשפחה היפה של יד שרה.